אני רוצה להזמין אל הבמה אדם שבמשך 8 חודשים לא ויתר לקורונה ולא התחבא תחת הלשכה שלו ולא אמר אולי עוד חודש, עוד חודשיים, אלא 100 מסעיות דרך האירועים, דרך שאר הדברים שהוא עושה, הוא פשוט נלחם בקורונה כדי לגרום לתושבים כאן בירושלים שמחה. כן, כן, לא ויתר. אין תקדים כזה ברדתי בעולם. ראש עיר שבאמת הפשיל שרבולים. גילוי נאות, אני חבר שלו, גילוי נאות 2, אז מה? אני רוצה להזמין אל הבמה עכשיו את כבוד ראש עיריית ירושלים להקפה השביעית. תנו לו בבית מחיאות כפיים שערות. ראש העיר משה ליאון! ראש העיר, זו המצלמה שלך לתושבי ירושלים, למאזינים, לצופים, אם תוכל לברך אותנו, תודה רבה. חג שמח לכולם. אנחנו עדיין, למרות שבמוצאי החג, אבל אנחנו עדיין באווירת חג. האמת שהאירוע הזה מבחינתי הוא אירוע מרגש מאוד, משום שהוא האירוע האחרון שהחל מאלף אלול, עבר לראש השנה, ליום כיפור, וכמובן לשבוע האחרון של סוכות. שבוע האחרון של סוכות, שבו אנחנו לא הפסקנו באירועים, למרות הקורונה, על פי ההנחיות של משרד הבריאות, על פי ההנחיות של הממשלה, אנחנו דאגנו לכך, שבמיוחד בשבוע האחרון, בכל חול המועד, יהיו אירועים שיגיעו עד לבתים של התושבים, שאנשים יצפו בהם, ייהנו מהם וירגישו את אווירת החג. ואנחנו כאן, לאחר שעברנו את שמחת תורה, חייב לומר באופן קצת עצוב, בכל זאת זה לא אותה שמחת תורה שאנחנו מכירים מכל השנים האחרונות, ובטח כאן בירושלים, עברנו אותה על פי ההנחיות, בקהילות השונות, ברוב המקרים זה היה בחוץ. אני אישית חגגתי את שמחת תורה בחוץ השנה ברחבת בית הכנסת הגדול, אבל זכינו בכל זאת לשמוח את שמחת התורה. מה זה ספר התורה? ספר התורה זה למעשה עם ישראל. זה מה שמחזיק את עם ישראל כל השנים האלו. וכל מה שאנחנו מצפים בתקופה הקרובה, ובכלל בשנים הקרובות, שאנחנו נחזיר את האחדות של עם ישראל. האחדות שאנחנו כל כך רוצים וכל כך זקוקים לה דווקא בימים האלה, לשמור על האחדות של עם ישראל בארץ ישראל ובירושלים. אז אני מכאן קורא לאחדות הזאת ומברך את כל תושבי ירושלים בברכת חורף בריא, אמן. בברכת שנה טובה שתהיה לנו, וכמובן לכל תושבי מדינת ישראל ולכל עם ישראל בעולם כולו. חג שמח. חג שמח, אדוני ראש העיר. הקפה האחרונה, הנה הפסוקים. אדוני, איזה מוואל קטן, ככה לא היה מזיק. כן, אבל אתה יודע, אנחנו נעשה את זה בנוסח אשכנז, בלי מוואלים. אחי הספרדים, יסלחו לי. קדוש ונורא הושיענה, רחום וחנון הצליחנה, שומר הברית עננו ביום קוראינו, איי איי איי, עננו, עננו ביום קוראינו. ראש העיר, הקפה של ירושלים, הקפת ירושלים והקפה האחרונה, שידוך, יאללה. עננו, עננו ביום קוראינו, עננו ביום קוראינו.
אליהו, בסוף זה יעלה. אצלו למשה! אני שמוביל, הוביל אותנו לכאן. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השלטים, מובילים לירושלים. לירושלים! כל התפילות, הדמעות, בקשות, מחשבות, מובילות לירושלים. כל השירים, פיוטים, מזמורים, סיפורים, כולם לירושלים, ירושלים. זמר ירון בר, בוא אלינו. ארץ אבותינו היא שלנו, אילן. היא ירושלים, את ירושתנו, לעולם ולעולם. לבית המקדש נעלה עוד בימינו. ארץ אבותינו היא שלנו, אילן. הקפת ירושלים. של עולם, ירושלים, אור של עולם, ירושלים, אור של עולם, היה יד אור של עולם, ירושלים, אור של עולם, ירושלים, אור של עולם, ירושלים, אור של עולם, היה יד אור של עולם. אני אוהב של ירושלים, אור של ירושלים, של ירושלים, הקדוש ברוך הוא, ירושלים, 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 אור של עולם, ירושלים, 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 אור של עולם. נפרדים מראש העיר. תודה רבה לך, בר משה לאון.
לשנה הבאה בירושלים, לשנה הבאה בירושלים, בירושלים הבויה. נשכח אותך בירושלים, אבל עוד רגע, עוד רגע עם הנבח הבית הגדול. האם אשכח ירושלים? תשכח ימיני, תדבק לשוני, אוי לחיקי. אם לא תשכחך ירושלים, תשכחך, תשכח, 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 תשכח ימיני, תדבק לשוני, אוי רחיקי, אם לא נפלא. תודה רבה לקובי ברומר וירון בר.